מיכל מירון, ואני מהחוג לתיאטרון באוניברסיטת חיפה, והיום אנחנו מקיימים מופעי סיום של פרויקט מקסים שהוא שיתוף פעולה של החוג לתיאטרון באוניברסיטת חיפה ומילב חיפה ובאופן ספציפי מועדון סיני. זה פרויקט שמשותף לגמלאים וסטודנטים שכבר חצי שנה נפגשים יחד, אחת לשבוע. בסמסטר א' אני הנחיתי את הקבוצה, קבוצה משותפת, סך הכל כ-24 אנשים, גמלאים וסטודנטים. עבדנו יחד, יצרנו, שוחחנו, ניסינו להבין מה זה להיות גמלאי ומה זה להיות סטודנט, ואיפה זה מתחבר ואיפה זה אולי לא, וכל מיני סטיגמות שיש לנו אחד על השני. בגננו הקטון, לילה, לילה, מסתכלת הלבנה. קהל המרגש. היי, צהריים טובים. שלום, שלום. אני רואה שהקדמתי. אתה בחברה טובה. בדרכי לכאן, שמעתי שירה נהדרת. מי מכן שרה? זה לא אני בטוח, כי אם זו הייתי אני, לא היית ממהר להגדיר. זה הייתי אני. מקסים, ממש מקסים. תודה. מה שמזכיר לי את שירי הנכד שלי בגן. הוא שר לי. אצא לי השוקה. אני זוכר בילדותי בגיל 7 את ביתם של סבי וסבתי באקו עתיקה. הייתי יושב על עדן החלון במשך שעות על גבי שעות ומביט לי אל הרחוב ורואה הרבה רוכלים, ריחות מריח, הרבה אנשים מסתובבים. כמה סיפורים ברחוב אחד. רק היום, הכל בזול. מישהו רוצה? אני חצי לאפער, וחצי תמור. פטרוזיליה, שמיר, כוסברה. 20 שקל, שחרית, גנדר. רק היום, הכל בזול. בוא לה. 20 שקל. בוא תקנק. בוא תקנק. מי עוד? מי עוד? רק היום, הכל בזול. בבקשה. רק היום, רק היום, רק היום. עומר, כדאי לכם, מי שמגיע עכשיו מקבל את זה בחלב. היום הכל בזול, קדימה אנשים טובים. וואו, איזה זיכרונות. תארו לעצמכם שהיום אנחנו צריכים להעביר לנכדים שלנו ריחות וטעמים וגוונים מהשווקים של אקו עתיקה. איך נעשה את זה? מה אתם אומרים? נעשה את זה? נעביר להם את זה לאייפון. היו זמנים. שלום. שלום. אתם מחכים לילדים מהגן. נכון מאוד. אני מבינה שהם עוד לא יצאו. איך השתנו הזמנים. כשאני הייתי בגן, הייתי הולכת ברגל הביתה. כל הדרך עד הבית, איזה קילומטר, ברגל. אני גדלתי במושב, היו זמנים אחרים. כשכבר היה לנו טרקטור, היינו נוסעים כל המשפחה על טרקטור לבית העם ספר. כל המשפחה על טרקטור אחד קטן. איך? אז כך. אמנון אחי הגדול ואני הכי קטנה, היינו עומדים על הייצור ומחזיקים בכנפיים של הטרקטור. וכל הדרך שרנו שירי מקהלה. כל הדרך לבית העם שירה בקנון ובקולות.
הייתה צעירה בכנרת אשר בגליל כל היום, כל היום הייתה שרה שיר אחד היא רק ידעה שהייתה צעירה בכנרת אשר בגליל כל היום הייתה שרה שחדווה בגיל קולה לאימא שלי היה קול נפלא. היא הייתה סופרן. הרוח החיה במשפחה היה אמנון אחי. הוא היה ממציא. היה מארגן תזמורת משפחתית קטנה על כלי המטבח של אימא. הוא היה על הסירים ועל הנכסים. על אחותי נאווה הטיל להקיש על צמצמת. ואותי העמיד לנסר על מגרד. והיה מחבר קומפוזיציות לכלי מטבח ושירי שנות ה-60, עד שהמו אמות הסיפים ואבא ואימא יצאו מהפינות. Teo, Teo, daylight come and me wanna go home. Teo, Teo, daylight come and me wanna go home. Teo, Teo, daylight come and me wanna go. אמנון, אחי המופלא, נפל בשישה ליוני 67 בירושלים, בגבעת התחמושת. לפעמים הייתי מדמיינת שהדלת נפתחת ואמנון עומד בפתח גבוה ויפה כמו שהוא היה. הילדים יוצאים מהגן. שמי טליה. העבודה הייתה על חוויות ילדות. וחוויית הילדות המרכזית שלי הייתה החוויה שהייתי נערה צעירה מאוד ומודיעים לי שאחי נהרג. אבל לפני זה הייתה לנו משפחה קטנה ומגובשת ושמחה. וזה היה הבסיס, הרקע של המשפחה שלנו, שבכל הזדמנות שרים ובכל הזדמנות שמחים, מפרגנים מאוד אחד לשני, וכל זה השתנה ביום אחד. והמשפחה אמנם ניסתה להחזיק והחזיקה את עצמה, אבל השמחה והשירה כבר לא היו יותר. התהליך היה לא פשוט, כי זה היה כל הזמן, כל הזמן לגוע בפצע, וזה לא היה קל, אבל מתחשלים, וזה איכשהו שאתה חוזר על זה שוב ושוב, אתה לומד לחיות עם הטקסט הזה. שאני בעצמי כתבתי אותו למעשה, וגם השירים זה שירים שהם כולם מהרקע של המשפחה. באמת שרנו בדרך על הטרקטור בדרך לבית העם, ובאמת עשינו תזמורת של כלי מטבח, ואת השיר הזה של מיסטר טלימן בננה, זה אמנון הביא, הוא היה הגדול, היו לו כבר... הייתה לו כבר תרבות יותר רחבה מאשר שירי המושב, והוא הכניס את זה הביתה. וזהו. איזה יישוב אתם? מושב היוגב, עמק יזרעאל. השורשים. איפה את היום?
היום אני חיפאית, אני בעצם מהיום שסיימתי לימודים והתחלתי לעבוד בחיפה, בפיזיותרפיה של חיפה, אז אני חיפאית, התחתנתי עם חיפאית.